בואו נדבר קצת על התקיעויות שלנו. כולנו מרגישים תקועים בכל מיני מקומות. חלק יגידו לי, אני מאחר לכל מקום, גם כשאני לא רוצה ואני ננזף. חלק יגידו לי, אני נמנע מלדבר בפני קהל, אני כל כך רוצה להרצות בעבודה, וכל מה שאני צריך להעביר איזה פרזנטציה, אין לי אוויר ואני ממש מרגיש שאני לא יכול. מישהו יגיד לי, מפגשים חברתיים מכאיבים לי את הבטן. כל אחד מאיתנו מרגיש תקוע בכל מיני מקומות. ומה שאני רוצה שנבין, זה שהתקיעויות שלנו הם לא גזירת גורל. התקיעויות שלנו הם קונפליקט בין הלא מודע למודע שקיים אצלנו, שמייצר לנו את הקושי. זאת אומרת, אני במודע רוצה להגיע בזמן. אני באמת רוצה להגיע בזמן. אני סובל מזה שאני לא מגיע בזמן, אבל איכשהו תמיד אני מאחר. האם יכול להיות שיש לי איזשהו רווח מהאיחור? כי ברור שבמקום שבו אני רק יפסיד מהאיחורים, זה לא יקרה. לדוגמה, אנשים מאחרים סדרתיים, כמעט תמיד שאני אשאל אותם, היה טיסה שפספסתם? היה כרטיס טיסה שנקרא? אז תמיד יגידו לי כן. אני אומרת להם, מה זאת אומרת? הכרטיס נקרא? לא, הגעתי ברגע האחרון. קראו לי ברמקול. זאת אומרת, אף אחד כמעט לא יענה לי, כן, כל הזמן הכרטיסים אצלי נקראים. האם יכול להיות שיש בתוכנו חלק שמנהל את ההפסדים, שמנהל את האיחורים למרות שאנחנו סובלים? זו שאלה מאוד מאוד מעניינת, שבקליניקה אנחנו פותרים אותה הרבה. זהו, מעניין אותי לשמוע מכם, אתם יכולים לכתוב לי.